אוי צמה, אוי צמה, אוי צמה, צמה, אוי צמה לך נפשי. בעזרת השם נלמד מהזוהר הקדוש עם פירוש של הרב אשלג בראשית. אומר רבי שמעון, ברש אורמנותא דמלכא גליף גילופה בתיאורו הילאה בוצינא דקרדוניתא ונפיק גו סתים דסתימו מרזה דאינסוף. כן. אז שעלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא לברוא את הבריאה, זה נקרא ברש אורמנותא דמלכא, הרצון שלו לברוא. איך בוראים את זה? אתה צריך לברוא כאן עולמות. מה הוא עשה? הוא לקח דבר שנקרא בוצינא דקרדוניתא. מה זה בוצינא דקרדוניתא? כוח הדין. הוא הוציא מעצמו איזה בחינה, אבל היא לא הייתה עוד דין, כי זה עוד שורש, זה כמו כוח היולי. מה זה כוח היולי? זה לא בעברית. זה חכמי יוון רוצים לומר שיש בין הרוח לגשם איזה כוח אמצעי, ממוצע, ואז קוראים לזה כוח היולי. ככה הם קוראים לזה. כוח רוחני שיכול לקבל כל צורה אחר כך. אתה יכול לעשות בו מה שאתה רוצה. אז הוא הוציא איזה כוח כזה ממנו. וזה היה הבחינה הראשונה. כי אין עוד כלום, אין פה שום דבר. למה? כדי שהיא תקבל גוון של כוח הדין. ואז הוא מוריד אותה, ולמעשה היא מסלקת את האור לצדדים. כי האור האלוקי הוא ממלא את כל המציאות. דנו עשה רצון הפוך מרצונו. דנו רצונו כל העולמות. פתאום הוא צריך לעשות חלל. מה זה החלל הזה? הוא להסתלק. אתה כאילו מפנה את הבית עכשיו בשביל מה? בשביל מישהו אחר עכשיו. אבל מה כן הרצון? לברוא עולמות. למה? כדי להטיב, לתת מטובו. בוא נחשוב, בורא עולם נמצא, שנים ככה, מה הוא עושה? שמן. אז הוא צריך משהו, כמו משחק. כל העולם הזה בשביל לכבודו ברא אותו. אז שיהיה משהו לשחק איתו ככה. ויש זה סיבה אחת, יש עוד סיבה. היות והנשמה, הוא בורא עכשיו נשמות, הוא בורא את הכל. הוא בורא את הנשמות, את הגופים, את הכל הוא בורא. את כל העולם הזה, הרוחני והגשמי. אלא אנחנו מדברים בהתהוות הרוחנית מקודם. כי הרוחניות אלה השרשים של זה העולם. כדי לתת שפע, אז הוא בורא רעיונות מאיפה הוא יקבל, איך זה יקבל, איך זה יקבל, מה יקבל. כל התוכנית שלו. וזה ברגע אחד, שעלה ברצונו, ברגע אחד ראה את כל התוכניות. טוב, זה אלוקים, זה המהירות המחשבות שלו, והמחשבה שלו פועלת. זה לא דומה לאדם. למשל, אדם חושב לבנות כיסא, לא יצא לו כיסא. תדבר, כיסא לא יצא. למה? הוא חייב לרדת לעולם יותר נמוך בעשייה, ואז יוצא לו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. כאשר הוא חושב על הדבר, זה מתהווה ממילא. דנו, הוא חושב לברוא עולם כדי לתת הנאה, כי הוא מקור החיים, הוא מקור השפע, אז הוא צריך לברוא בני אדם שיש להם כוח בחירה, היות והנשמה יורדת לעולם, ויש בחינה שנקראת נעמה דכיסופה. היא לא רוצה לקבל חינם, היא רוצה חרף העבודה, זה בזכות. עובד, קבל משכורת. אז היא יורדת למטה, ומה היא צריכה? להתגבר על הגוף. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? טכניקה, שהגוף יהיה חזק יותר מהנשמה. לכן אומר שלמה המלך, הרי חוכמת המסכן בזויה. למה? כי קידם אותו אחר. מי זה בעל דבר? היצר הרע, חומר הגשם הזה, הוא תחילה ואחר כך היצר הטוב. אבל מה שאנחנו כאן מדברים זה עוד בהתהוות עולמות בכלל. ההתהוות עצמה, איך היא נוצרה? אז יש בחינה מסוימת
שנקרא כוח המלכות, זה נקרא בוצינה דקרדוניתא, והיא כאשר היא נכנסת ואז היא זורקת את האור אחורנית, זה אור חוזר, אור דין, אור חזק, ולא היה בו גוונים כי אין בו עוד מדרגות עוד, אין עוד שום דבר. זה חקיקה באור העליון, כמו שאדם עושה חור כדי לעבוד שם, זה גליפו בגליפו בתירו אילאה, זה החקיקה באור העליון, זה הבוצינה דקרדוניתא. היא למעשה דוחה את כל האור ונשאר חלל פנוי וריקן, ופה מתחיל להתהוות כל המציאות הרוחנית והגשמית עם הנקודה של המלכות עצמה.